אנחנו כאן בבית המדרש לדרך יצחק ותליה ממסה שמקום דמם. היום יום ראשון שאחרי שבועות, אז במשנה כתוב שכששבועות חל, עצרת חל בערב שבת, נחלקו בית שמאי ובית הלל. לפי בית שמאי יום טבוח לאחר השבת, כי לדעתם את העולת ראייה אי אפשר להקריב. את העולת ראייה לא היה אפשר להקריב ביום שישי, אז לדעתם יום ראשון זה היום שבו מקריבים את העולת ראייה, לכן זה נקרא יום טבוח. ולפי בית הלל, אז במקרה של שנה כמו השנה, אז היה אפשר להקריב את העולת ראייה ביום שישי. אבל לפי כולם אפשר, יש תשלומים לחג השבועות עוד 5 ימים, דהיינו 6 ימים משבת. וכיוון ששבועות יום שישי, אז יש את שבועות, הוא חג של יום אחד, אבל הוא גם חג של שבוע. חג שבועות כתיב. אז החג של השבוע הוא רק לגבי תשלומים. מי שלא קיים את מצוות הראייה ואת הקורבנות שלה ביום טוב של שבועות, יש לו תשלומים לאחר מכן. אבל לקורבנות של שתי הלחם ומוספים זה ודאי שאין לזה שום תשלומים, והיום כבר אי אפשר להביא את זה. אלא אם כן היה יוצא לנו... אם היה שבועות בתימים אחרים, אז היה אפשר, אבל עכשיו למעשה שבועות היה יום שישי, אז אין לנו שום אפשרות להקריב. ואת עולת הראייה של המחגיגה גם אין לנו אפשרות, כי אנחנו היינו טמאים. אבל בכל זאת נעסוק קצת בעניין הזה, מה זה שלמי חגיגה, דבר חשוב מאוד לשים לב אליו, מה זה העולת ראייה בשלמי חגיגה. כתוב בתורה שאדם שעולה לרגל לא יראו פני ריקה, צריך להביא עולה ושלמים. יש מחלוקת עוד מחלוקת בית שמאי ובית הלל. מה מביאים יותר, מביאים יותר עולה או מביאים יותר שלמים? לפי בית שמאי מביאים יותר עולה. ולומדים את זה משבועות. כמו שבשבועות אנחנו רואים שעל שתי הלחם היו מביאים עולות ושלמים, והעולות היו מרובות והשלמים היו מועטים. ובית הלל אומרים לא, מביאים יותר שלמים ופחות עולות. מאיפה הם לומדים את זה? הם לומדים את זה מקורבנות הנשיאים, קראנו את זה אתמול פרשת שבוע. והנשיאים הביאו יותר שלמים ופחות עולות. אז הדמיון מביאים את זה, אחד מביא מהנשיאים, אחד מביא מקורבנות הרגל. מקורבנות של שבועות. אני חושב שיש איזשהו היגיון, זה לא שלומדים את זה מסתם מערכת קורבנות רגילה. לומדים את זה ממערכת קורבנות שקשורה לעניין הזה של ראיית פני השם. שבועות שייך לראיית פני השם אולי ברמה מסוימת יותר משאר הימים טובים, כי שאר הימים טובים יש להם מצוות נוספות. שבועות כל עניינו זה זה שאנחנו עולים לרגל. אז לומדים את זה משבועות, זה לפי בית שמאי, או לומדים מהנשיאים שהביאו את זה במשכן, לפי בית הלל. בין כך ובין כך, כתוב, המסקנה היא שמי שיש לו אוכלים מרובים ונכסים מרובים, אז שירבה משניהם, ובזה אין בזה שיעורים לפי בית שמאי ולפי בית הלל, כל אחד לפי האפשרות. הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שנוכל באמת ברגל הבא לעלות לרגל כראוי ולהקריב קורבנות חובותינו, עולת ראייה ושלמי חגיגה, לעלות, לראות ולהשתחוות במקדש. אמן כן יהי רצון.